היום אנחנו נכין קציצות בשר ירוקות, קציצות של סבתא. כל אחד כמובן יש לו את הסבתא שלו. פה אנחנו מדברים על קציצות שהן עשירות עם מזבט טיבול וטעמים נוספים. מה שאנחנו בעצם צריכים לצורך המתכון, יש לנו בשר טחון, אנחנו טוחנים בעצם את הבשר טחינה דקה. אנחנו מוסיפים לו לאווריריות קישואים טחונים. אנחנו יכולים לגרר את זה על פומפייה או לטחון, וכנ"ל בצל, אפשר לקצץ ואפשר להוסיף אותו גם כן מגורר. יש לנו פה פטרוזיליה, יש לנו כוסברה ומעט אורגנו. כל הטוב הזה בעצם ייתן לנו טעמים וצבע לקציצה. מוסיפים פלפל, מלח גרוס. לסיום אנחנו צריכים את כל התערובת הזו לקשור. אנחנו קושרים בעזרת ביצה, אנחנו כמובן אף פעם לא פותחים אותה בתוך הבשר, ובעזרת היד אנחנו לשים את זה לצורת קציצה. מוסיפים מעט פירורי לחם שיקשרו לנו את הקציצות, וככה בשביל הסבתא אנחנו מוסיפים גם אגוזי לוס כלואים, אפשר להוסיף בוטנים כלואים, כל סוג אגוז שהוא, ובלבד שיהיה גרוס ולא יהיה שלם. כאשר אנחנו באים ליצור את הקציצות, אנחנו מרטיבים את הידיים במעט מים, אנחנו נוטלים כמות מהעיסה, ואז אנחנו פשוט דואגים להוציא את האוויר מתוך הקציצה, ואז אנחנו צרים את הצורה שלה. אנחנו משתדלים שלא יהיו פתחים שמהם יצאו נוזלי הקציצה, אנחנו יוצרים שכבה אטומה מסביבה, ואז אנחנו פוחסים אותה מעט, וככה סבתא עושה קציצות. אנחנו מניחים את זה על צלחת שגם אנחנו מרטיבים מעט, וממנה אנחנו נעביר את זה למחבת. אנחנו מכינים את כל הקציצות מראש, על מנת למנוע מצב שהטיגון לא יהיה אחיד, וזמני הטיגון של הקציצות יהיה שונה. כאשר אנחנו מטגנים במחבת, חשוב מאוד לבחור מחבת שתהיה ישרה כמו זו. לא תמיד אנחנו מטגנים במחבת אך ורק בשר טחון כקציצות. אנחנו כמובן מטגנים נתחים קטנים מבשר משובח, סטייק פילה, סטייק אנטריקוט. אנחנו כמובן גם אותם אנחנו מכינים במחבת. כאשר אנחנו מטגנים במחבת קציצות, חשוב לנו מאוד לשים כמות של שמן שתכסה את החלק התחתון של הקציצה, גם על מנת שהקציצה תהיה מטוגנת יותר וגם לתת את האפקט של טיגון שאותו אנחנו רוצים להגיע עם הקציצה. אנחנו מניחים את הקציצות בתוך השמן מאלינו החוצה, על מנת ששמן לא יעוף אלינו, אנחנו לא רוצים להיחוות. אנחנו מכינים את זה בזהירות, וזה שאנחנו הכנו את הקציצות מראש, כמובן עוזר לנו מאוד להניח אותם ביחד, והתוצאה שלנו תהיה אחידה. עוד אחד לאמצע, ויש לנו פרח יפה של קציצות, שאותם אנחנו נטגן. הטמפרטורה של השמן במחבת צריכה להיות בינונית גבוהה בהתחלה. כמות הקציצות שהכנסנו תוריד את הטמפרטורה של השמן, אבל אם אנחנו נשמור על להבה בינונית גבוהה, השמן יחזור לחום רצוי, והקציצה תטוגן להיות שחומה ופריחה. אנחנו רואים שהקציצות קיבלו צבע שחום יפה, אנחנו הופכים אותם בעדינות בעזרת המזלגות, מבלי כמובן לשרוט את המחבת. רצוי להשתמש לקציצות בבשר טרי, בשר טרי מאבד פחות נוזלים, ושומר גם על הצורה של הקציצה, וגם אנחנו מקבלים יותר קציצה עם אותה כמות בשר. לאחר שבדקנו שהקציצות שחומות משתי צידיהן, אנחנו פשוט מוציאים אותם בעזרת מזלג כדי לא לקחת עודפי שמן לצלחת שלנו. אנחנו מניחים את זה על נייר סופג לקליטת כל עודפי השומן, ויש לנו קציצות נפלאות, אפשר לאכול אותם עם פירה, אפשר לאכול אותם כמות שהם, והכי טעים זה בטמפרטורת החדר בתוך סנדוויץ'.